סיפור שבאמת מזעזע, מטלטל אותנו כבר שבוע ימים, הסיפור של יולי זולקוביץ' בת ה-18, שמתה ממנת יתר, ואת הרגעים האחרונים שלה תעד בן זוגה. ואנחנו רוצים עכשיו לשמוע הקלטה שהתפרסמה אתמול, הקלטה שיולי שלחה לחברה שלה. ראית שהוא מחק, היה לו קרקוע עליו יולצ'יק, ואז הוא כתב פאקינג מרי, ואז עשה על השם שלי משהו. הוא אידיוט, אז הסבירו, כולם על פנטניל, הוא היה מרביץ לי, הוא פשוט סתם איזה, הוא השתגע עם הסמים, יש לו סיזופרניה, הוא שומע קולות בראש. ברסה שנעלמתי, יודעת למה נעלמתי? בגלל הבן זונה הזה שגרם לי לעשות את כל הסמים שעשיתי ודפק לי מגיל 16, מאז שפגשתי ילדה חמודה כזאת, עד עכשיו. אבל אין לי בעיה שנחזור בקשר, בגלל שתיפגשי איתי מוצא שבא לחיפה שלי. את זוכרת, יש לי בעשירי לשביעי, היה לי 18, סוף סוף, אני הייתי הכי קטנה מכולם. אז תכלס, אני יכולה לשבת בבר, ועוד לא הלכתי. אז כן, אולי אני אצא אפילו למסיבה. ריקרדו זולקוביץ', אביה של יולי, זכרה לברכה, מצטרף אלינו. שלום, ריקרדו. שלום. אתה שומע את הדברים האלה, שמעת אותם אתמול, ידעת בזמן אמת שזה מה שיולי, הבת שלך עוברת? שמעתי, לא שמעתי טוב. בזמן אמת ידעת שיולי עוברת את מה שהיא מספרת בהקלטה לחברה שלה? ידעתי בתוכי כן, אבל לא יכולתי לעשות שום דבר. היא לא... לא אמרה לי את הדברים האלה, אבל אני ידעתי שהוא מנצל אותה ולא ידעתי שהוא מרביץ לה, כן? זה ברור, אבל זה המצב. מספרת שם יולי שזה מתחיל מגיל 16, בעצם לא יכולתם להציל אותה, לא יכולתם לקחת אותה הביתה, וגם כשניסיתם הוא שוב שאב אותה בחזרה? לא, שום דבר, שום דבר. מה שלא ניסינו, גם היא הייתה באשפוז, ברטורנו, 10-11 חודשי, ברגע שהוא מתקשר עליה, הוא היה מתבלבל אותה, והוא היה יותר חזק ממני. הוא היה הרבה יותר חזק ממני. תראה, בהקלטה הזאת אנחנו שומעים את יולי ממש קצת לפני יום הולדת 18, לא מזמן, בתקופה שהיא איכשהו הצליחה להיות נקייה, בתקופה שהיא הבינה מה קורה לה, ניסיתם לדבר איתה בתקופה הזאת? ניסינו לדבר, בטח שכן, ניסינו להפריט, אני ניסיתי הרבה פעמים להפריט, אבל זה היה קשה, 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 ברגע שהוא נכנס לעניין, הוא היה הורס לי את כל העבודה, מה שאני עשיתי תוך כמה ימים. ראינו אתכם שם אתמול בבית המשפט, ראיתם אותו שם, את איליה שקון. איך היה לראות אותו שם, כשהוא מתכחש למעשים שלו, כשהוא מאשים אתכם בכלל? אני לא יודע אם הוא מאשים אותי או לא, אני לא שמעתי את זה, אבל מה את מצפה ממנו? שהוא רוצה להגן לעצמו, דרך... בית משפט עם עורך דין שלו, הוא יכול להגיד מה שהוא יכול להגיד. הראיות עובדות הן בשטח. הוא יכול לדבר מפה עד מחר. יש לנו הרבה הרבה עדויות וכתוביות וסרטים. במשטרה יש לה את כל החומר מה שצריך. ריקרדו, אבות ששומעים אותנו עכשיו, אבות שאולי הבנות שלהם נמצאות באיזושהי, עוברות משהו דומה. מה המסר שלך לאותם אבות? לא לרדם, ללכת לדבר עם הילדים, עם הילדות, אם יהיה צורך ללכת פעם, פעמיים, 10 פעמים למשטרה, לרווחה, לטפל בעניין, לא להסניח, למה שחר כזה נהיה הרבה יותר גרוע. לא לפחד מהילדים, להיות קשים, וללכת לגורמות ה... למשטרה, לרווחה, לא להתבייש מהעניין. הילדים האלה צריכים עזרה. ריקרדו זולקוביץ', אנחנו כמובן גם משתתפים בצערך על המוות הזה. תודה רבה שדיברת איתנו. תודה רבה לך. שלום, שלום.